הוא נמצא כבר ברשתות, ראית? נראה מה זה נותן. בכל אופן צריך להשתדל. טוב, פרק ראשון אנחנו רואים היום, ויהיה אחר מות יהושע וישאלו בני ישראל בהשם לאמור, מי יעלה לנו אל הכנעני בתחילה להילחם בו. יש? זה עד שאני אחפש את זלי. בספר שופטים, ויהיה אחר מות יהושע. רוצה את הספר שלי? לא, לא, זה בסדר, אני, הנה, זה הבלגן. רק שכל פעם זה יוצא במקום אחר. טוב, הנה. ויהי אחרי מות יהושע וישאלו בני ישראל באדוני לאמור מי יעלה לנו אל הכנעני בתחילה להילחם בו ויאמר אדוני יהודה יעלה הנה נתתי את הארץ בידו ויאמר יהודה לשמעון אחיו עלה איתי בגורלי ונלחמה בכנעני והלכתי גם אני איתך בגורלך וילך איתו שמעון ועל יהודה ויתן אדוני את כנעני והפריזי בידם ויקום בבזק 10,000 איש, וימצאו את אדוני בזק בבזק, וילחמו בו, ויקו את הכנעני ואת הפריזי. אפשר להמשיך ככה הרבה, אבל בינתיים אנחנו נראה לפי מה שרשמתי, כי אני לא רוצה לגלוש ממה שאני מכין, לאור שתמיד מרוב דיבורים אנחנו גולשים. אז הפתיחה, מה מזכירה לכם את הפתיחה הזו, למי שיודע מה אני מתכוון? הפתיחה ש... שותפות גורל בין שני שבטים. לא, לא זה אני מתכוון. הפתיחה, ויחר אמות יהושע, זה מיד מביא אותנו להפתיחה של... יהושע, בוודאי. ויחר אמות יהושע, יבד אדוני, ויאמר אדוני אל יהושע, בן נון, משרת משה נמרו, בלה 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 בלה. בסדר? זאת אומרת, יש לנו פה השוואה בין ויחר אמות יהושע, ויחר אמות משה, עבד השם. אז כנראה שיש רב הבדל, או מעט הבדל, אבל יש הבדל. אני, למשל, אני רואה בזה, אחרי מות משה, אנחנו מבינים שיש מנהיג. נכון? קראנו את זה? ויחר מות משה ודנה, ויאמר אל יהושע בן נון, משרת משה, אנחנו מבינים שיש המשכיות מנהיגותית. יפה מאוד. כשאני קורא ויחר מות יהושע וישאלו בני ישראל למור, אני מבין ישר שכאן, בהשוואה, השוואתית, ספרותית, אני רואה שכאן לא מדובר בכלל על המשכיות, אלא על היווצרות של חלל ריק. זה, אנחנו מבינים את זה. וקום. וקום, ואז איך אני יודע שהוקום הזה הוא אפילו מייצר, הוא מייצר, לא מייצר, הוא יוצר, הוא מצר. צר, צר לי. מצער. מצער. לא, לא מצער. למה יוצר צר, מצער? אין בצדיק חש? מה? צר לי, ויצר לו, בקשר ליעקב, ויער אסרנה, ויצר לו. זה לא צר, זה מישהו שלוחץ אותך. כן, אבל זהו, זה מה שאני רוצה לומר. זה לא הצער שאני מתכוון. אני מתכוון מה שברפואה אנחנו אומרים, וזוקונסטריקציה. זאת אומרת שהכל מצטמצם כזה, צר לי. ואז יש כאילו בצרה, היסוד של הצרה, זה הצער, בסדר? יש לנו שני מדינות שיוצרות לנו את הצרות, צרפת ומצרים, נכון? צרפת, נכון? סתם ככה. זה מה שבא לי לראש. אז יש לנו פה צער של בני ישראל. תראו, ויהי אחרי מות יהושע, וישאלו בני ישראל באדוני לאמור, מי יעלה לנו אל הכנעני בתחילה להילחם בו? אנחנו מבינים מה צרתם, נכון? אז לא רק שהיה מנהיג אחרי משה, אין מנהיג אחרי יהושע, אבל בני ישראל מבינים פה, תופסים, אבל התגובה שלהם בוודאי שהיא צריכה להיות נושא לדיון, מפני ש... לא, איך אדם... מי יעלה תחילה? הם יודעים שהם צריכים לעלות, אבל רק מי יעלה תחילה? אבל גם במדרש וגם בפילוסופיה היהודית, במחשבת ישראל, השאלה היא שאלתית ביותר. האם הם באמת מתכוונים על מה שאת אומרת? או הביטוי שלהם מבטא איזשהו הרגשה? כן, טוב, זה מה שאת אומרת. זה בוודאי זה דברים שונים. הסובייקטיביות של האדם בהבנתו וניתוחו של מצבים נתונים זה שונה. אני בטוח, לא רואה, לא מתרגם את המציאות עם המשקפיים שלי כפי שאת מתרגמת את המציאות עם המשקפיים שלך. אנחנו מסכימים על זה. דינה, האם אנחנו מסכימים באקסיומה הזאת? יפה, תודה, זה מה שאני רוצה לדעת.
טוב, אז יש לנו, מי יעלה לנו אל הרקני להילחם בו? זה בדיוק על זה שאני רוצה לבוא ולומר, לאחר מות משה פונה השם ליהושע, תסתכלו, אבל תסתכלו, תקשיבו מה שאמרתי קודם, אחרי מות יהושע וישאלו בני ישראל, סליחה, ויחרי מות משה עבד אדוני, ויומר אדוני אל יהושע בן נון משרת משה למור. יש דיבור בין הקדוש ברוך הוא למנהיג, אבל גם דרך המנהיג לעם ישראל. סליחה, אני לא מסתכל בכיוון שלכם, לא יודע, זה אוטומטית, אני מסתכל פה. אבל זה. אז לאחר מות משה פונה השם אל יהושע, לאחר מות יהושע, ויחר מות יהושע, וישאלו בני ישראל. בני ישראל שואלים, אבל אין דיבור מלמעלה למטה. יש דיבור מלמטה למעלה. כי אני חושב שהשאלה, מי יעלה לנו אל כנעני להילחם בו, למי מתיירז, למי נשאלת? למי נשאלת השאלה הזאת? השם מדבר. השם מדבר, זהו בדיוק. או אפשר לבוא ולומר ש... אפשר גם לבוא ולומר שכל שבט פונה אל... דרך מי נשאלת השאלה הזאת? אורים ותומים. דרך. זה לא מצוין בשום מקום. לא מצוין בשום מקום. אין לנו עדות שזה... אז השתמשו בפנחס כמעביר דרך אורים ותומים. אין לנו עדויות, אני לא יכול לבוא ולהפתיע. גם במדרש, ומה שנקרא הפירוש המדרשי, קשה מאוד להבין את זה. אז לאחר מות יהושע, השם לא פונה לבני ישראל, זה מה שאני אומר, למרות שאחרי משה כן, יש פנייה של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו נבוא ונסכם סיכום ממש בנעים, שאנחנו נמצאים בבעייתיות בשני תחומים. מה הם לפי דעתכם? לאור מה שקראנו כאן. שני תחומים הראשונים, אנחנו לא הולכים לחפש מה שני התחומים פה. שאין מנהיג. אין מנהיג, ודבר שני. אין פנייה מהשם מדבריו ישירות אליהם. גם כן, בסדר. אז זה התחומים. הנהגה, נכון, והתחום בין העם לאלוקיו. אז יוסי ודינה מצאו את התשובה, כמו שאנחנו אומרים באירוויזיה, 12 points. 12 points. יפה מאוד. אנחנו אמורים לעורר כל הספר להתמודד כרגע כהבנה ראשונית מול שתי בעיות. ההנהגה, החוסר הנהגה, הוואקום, החלל הריק הזה, שבוודאי צריך להתמלא באיזשהו דרך, ונראה, יותר מאוחר, לא פה בשופטים, אלא בשמואל, אנחנו נראה בני ישראל באים, משימה למלך. ככל הגויים, למה? אי אפשר, אנחנו לא יכולים, ניסינו, התנסינו, לא הלך. אז אנחנו מתמודדים פה, בין החלל הריק המנהיגותית, לבין דבר שהוא לא פחות חשוב. היחסים האינטימיים בין עם ישראל לקודש הבריחו. שזה שמואל בא אחר כך וממלא את החסר הזה. כן, נכון. נכון, אבל כרגע, איפה שאנחנו נמצאים? בתחילת שופטים. בנקודת זמן הזו אין אף אחד. כן, אין אף אחד. וזה דבר שמביא או מוביל אותנו לעוד סוג של חשיבה. למה השם לא מדבר עם הדור הזה? למה הוא דיבר במציאות שהייתה הרבה יותר קלה? למה? שלמשה מלך התחילה כבר, הקדוש ברוך הוא יכין אותו בספר דברים, גם במדבר, גם בדברים, ויהושע מקבל עוד תמיכה והסמכת מהקדוש ברוך הוא, מתי שאומר לו, מה לעשות מבחינת הפעולה המלחמתית בכניסה לארץ. אז הייתי חושב, אני לדעתי, הייתי פחות, רואה את מעורבות של השם אחרי שבמדבר ודברים כבר נאמרו הדברים מאשר כאן שיש חלל הריק. אז מי צריך למלא את חלל הריק אם לא השופט? כן, אבל כרגע אין שופט. אני אומר שלא יודע, דרך פנחס כלב הוא נמצא אחרי ישועה, כלב נמצא, אנחנו יודעים מי יהיה השופט הראשון, זה עותניאל בן גנז, אז אני לא יודע מה, עותניאל זה הבן הקטן, האח הקטן של כלב בן יפונה, לא יודע מה, יש,
איזשהו דרך. מתי שהקדוש ברוך הוא יחליט לפנות לירמיהו, וירמיהו יגיד לו, נער אנוכי, זאת אומרת, עזוב אותי, אין לי רצון בכלל להיכנס בברוך הזה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, ידעתיך מאז שאתה בבטן וכו', אתה לא כאן כדי להחליט, זה אני מחליט, מי הנביא שלי. אין פה בחירה חופשית בנושא הזה. זאת אומרת, השאלה היא למה ברוך הוא עושה וקום בדור הזה. כן, עושה בה... כדי שבני ישראל יזעקו לשם את ברך. כן, אבל הם לא זוכים. פשוט לא... הם כל הזמן זועקים אליו. לא. זה גלגל, זה גלגל, זה, איך אומרים, לא בגלגל. קראתי לזה, לפי בניית השיניים, עולים ויורדים. אבל אין פה מערכת יציבה, קבועה. אין דבר כזה. האמונה זה לא דבר שהיום יש ומחר אין. אני לא יכול לשחק עם זה יום כן, יום לא. זה יכול להיות קצת פחות או קצת יותר, אבל להיעלם לגמרי. כשאני אומר להיעלם, זה דבר שהוא מוכר, ושמועד על ידי מעשה של האדם בישראל, שעוזב את הכל. אז ישראל חותים. יש חלל ריק, בסדר? הפועל היוצא של חלל, ראיתם פעם חלל נשאר ריק במציאות האנוש? האם חלל נשאר ריק? אין דבר כזה. חייבים למלא אותו. במה הם ימלאו אותו? זה מביא לעבודה זרה. בדיוק. ברור, אם אין מנהיגות, אין מה... אם אני שואל אותך, שרה, איך את מתרגמת עבודה זרה? לעבוד, לא לקדוש ברוך הוא. לא לעבוד את הקדוש ברוך הוא. כן. אבל תסכימי איתי שזה לא מספיק. זה לא כבחסר. נתן, מה אתה אומר? מה זה עבודה זרה? הגדרה, רגע, שאלתי את הדין. משהו, מישהו אחר. זה כבר אנחנו מתעלים בקודש. אז כשאין קדושה, יש טומאה. כן, אבל אני מחפש, אני צריך להסביר לסטודנטים שלי מחר בבוקר, אחרי שנפגשנו אנחנו, מה זה עבודה זרה. אני רוצה לתת להם הגדרה, הם לא מבינים כלום, הם מבינים ביטוי הגדרה. הכל זה מתמטי. תחליף מוחשי. לכוח עליון. כן. תחליף מוחשי לכוח העליון, כן. עבודה זרה, יש ביטוי אצל המחשה, אם אני זוכר, עבודה שהיא זרה לך. זה מדבר אליכם? Mm-hmm. עבודה שהיא זרה לך. Mm-hmm. זאת אומרת, שלעבוד עבודה זרה, זה לא בהכלל לעבוד את הבעל או את ה... האליליות כפי שהיא מתבטא בפניקים או במזופוטמים וכו', אלא עבודה שהיא זרה לך, שאתה לא רוצה, לא יכול, אתה בורר מביטוי העצמיות האמיתית שלך. זה עבודה זרה. אם אינך רוצה לגלות את העבריות שבתוך היהודי שלך, אתה בסוג של סגנון של עבודה שהיא זרה לך. למה? כי אתה לא מבטא. אנחנו נוגעים פה בפסיכולוגיה, בתורת הנפש, ובתורת הנפש בוודאי שהדבר הוא חשוב מאוד. אנחנו עם החולים למשל, לא רק עובדים מבחינת הטיפול המעשי, אלא אנחנו גם מנסים לעבוד, כל המערכת, עובדת סוציאלית, פסיכולוגית, כל התמיכה הנפשית וכו', לנסות להחזיר את האדם לאמונה. מהי האמונה הראשונית? אמונה בעצמית. אמונה בעצמו. נכון. ופה יש אפשרות לעבודה שהיא זרה, לא מפני שזה נובע מחיסרון באמונה העצמית. ולכן יש פה חלל ריק שדורש יצירה חדשה, ואותה יצירה היא יצירה של עבודה שזרה לי. זאת אומרת, התחחקות מן האני העצמי האמיתי, איך הרב קוק כותב, זה באורות הקודש, אם אני לא טועה, ואני בתוך הגולה. אני בתוך הגולה, זה כאילו שכל מי שדר בחוץ לארץ דומה למי שאינו אלוה. נכון, זה בכתובות אני חושב, נכון, בכתובות קי"א. אבל זה מעניין, מה אתה בא להכניס לי עכשיו עבודה זרה אם אני דר בחוץ לארץ? הרב הוא כותב אורות הקודש, ואני בתוך הגולה. אם אני לא יכול לבטא את האני עצמי האמיתי, אני סוג של עבודה. עבודה זרה זה לא חייב להיות החוט האדום, השמן הזית והברכה של הבבא וכו' וכו', שזה בוודאי שזה פולחני ביותר ואנטיתזה של העבריות הזהותית, אבל בכל אופן אנחנו מדברים כאן על ממש התכחשות
אל הזהות העצמית האמיתית שלי. ואנחנו הכרנו כזה. זה קורה בדיוק כשמתחילים את הנחלה. ואז מה זה עבודה זרה שם? מתחילה עבודה זרה. שאדם שוכח כבר את הקדוש ברוך הוא, והוא מתעסק עם הנחלה שלו. ושיהיה לו לשתות. זה מה שראינו שם. ראינו שני דברים כאלה שבוע שעבר. ראינו גם כמעצן הכיבוש יעורר באדם שהיה נטול נחלה. עצם הקיום של נחלה, זה הופך אותו למתלהב בהתלהבות יתרה. וגם כן עוד דבר ציינו, שהאי כיבוש המוחלט של ארץ ישראל יצר מציאות, שגם כן כאן עצם זה שהכנעני נמצא בתוכנו, אז יש לי, איך הגמרא אומרת בבנתיה, אי אפשר להיכנס אצל מעבד האורות ולצאת ללא ריחו. בסדר? זאת אומרת, אין, להימצא פה בסביבה הכנענית, הפניקית וכל אלה. זאת אומרת, אם אתה נכנס אצל שנל, אתה יוצא עם ריח מספר 5. קרוב לוודאי. זאת אומרת, לא צריך להיות גאון סוציולוגי כדי להבין את זה. זה ברור. טוב. זה הפתח לכל החולאים. כן, כן. אז אמרתי, ישראל חוטים, זה איפה שהיינו בחטא עבודה זרה. אני חושב שאם נוצר החלל הריק, וכפועל יוצא של החלל הריק, אנחנו נפלנו והתדרדרנו למציאות או לחיפוש אחרי עבודה שהיא זרה לי, אין דבר שפועל ללא, אין מציאות שהיא עילה ללא עלול שלה. זאת אומרת, אם הם התחילו ללכת בדרך שהולך אדם, מוליכים אותו. לאן מוליך הקדוש ברוך הוא את בני ישראל אז באותה תקופה? הם באמת מצאו את עצמם, והם אמרו, מי יעלה לנו אל הכנעני להילחם בו? מה הם אומרים? חבר'ה, ראיתם את הכנענים האלה? זה לא סיפורים שסיפרו לנו, הם ענקים, הם גדולים, הם מלוכדים, הם חזקים. אין לנו את יהושע ומשה. כבר עם יהושע היה לנו ספק ספקות. אבל הקדוש ברוך הוא, איך אומרים? חיזק אותנו. אבל היו הנשיאים, לא? אומרים, אבל אתה רואה, הם לא עושים כלום. אני חושב שכאן הכוח, זאת אומרת שהכל מתפזר והכל אין... אמרנו שבוע שעבר, זה הכל מתפורר. ההתפוררות היא נובעה מחוסר מנהיגות. אתמול נתתי שיעור בבת ים על סכנת מעורבות, המעורבויות השלטוניות. על מה התכוונתי? שכהנים נהיו מלאכים. על מה? איך זה בארץ היום? גם כן, זה דבר. שאין הפרדת... נכון, אם אין הפרדת השלטון, אז יש נהנתנות מדי השלטון. למה? כי יש ערבוביה בלתי בריאה. ואז בוודאי שהפועל יוצא, העלול מן העילה הזה, הוא מאוד קטלני. פה, אצל בני ישראל, חלל ריק, אני עובד עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא לא ישיר, יש פרויקט. אז מה הוא יעשה? הוא ישלח, יקים את הכנעני. אה, בדיוק, אז אני רואה, איך אומרים, כיוונת למה שאני כתבתי, נאנשים בשעבוד לעם אחר. במשך כל הספר, מן הפרק השני בפסוק ה', בפסוק ו', עד רוב רובו של הספר, אנחנו אמרנו כבר שבוע שעבר, שהדבר יעלה וירד, יעלה וירד. זאת אומרת, גם כשאת אומרת, אחרי שהם נאנשים בשעבוד על עם אחר, ויבינו שעבודה זרה להם הזהותית, יוצר מציאות כזה, שמרוב שאני לא רוצה להכיר את עצמי, אני לא רק משתעבד לאמונה זרה, חוץ ממני, אלא שאני נופל, בן ירקתה של עם אחר, שהוא משעבד אותי, זה כבר לא שיעבוד רוחני, אמוני בלבד, אלא שיעבוד תכליתי ביותר, פיזי ביותר. איפה? שאני מבין עוד יותר על החלל הריק,
איפה שלא נמצא את המנהיגות, את הריבונות, את השלטונות, את העצמאות. ואז את צודקת, הם זועקים. אבל אפשר, אני לא בא, חס וחלילה, לקטרג ולבוא ברגע שאדם מוצא את עצמו במחשכים, אז הוא זוהק השמעימה להתעוררות חכמיו של הקדוש ברוך הוא. זה במשך 30 שנה ראיתי בהדסה. אף פעם לא ראיתי חלוקה של תהילים כל כך רבה מאשר בהדסה עין כרם. אז לא צריך להיות גם פה אנתרופולוג גדול כדי להבין למה מחלקים כל כך הרבה ספרי תהילים. אתה נכנס לבית הכנסת, היום קצת פחות, יהיו ספרייה וכו'. אבל במשך שנים, בשנות ה-70, ה-80, רוב הספרים בבית הכנסת היו ספרי תהילים, וזה מובן. אדם מחפש את ישועתו הפרטית. אבל הוא אוהב שנזעק לי. לא, הקדוש ברוך הוא עושה את זה כתוצאה מההתנהגות של עם ישראל. אני לא יודע למה את אומרת את זה. אני לא מבין אם אפשר לצאת באהבה מינה. סליחה. באהבה מינה. באהבה מינה זה רק בזעקה. סליחה. אי אפשר להיות פנייה אל האהוב בצורה אוהבת, המאמינה, היוצרת. זאת אומרת, אי אפשר להיות אומן של האמונה. אומן של האמונה כשהשורש הוא מבשר על אמת. אומן של האמונה זה אמת, זה אותו שורש. סליחה. למה את רוצה שזה יבוא? סליחה. הוא צודק יוסי, אני לא חושב שזה חייב להיות. למה הוא נוצרו צרות לעבוד כדי שיתפללו לשם יתברך? ואת חושבת, את בטוחה שזה מלכתחילה. אני מנסה לומר שהקדוש ברוך הוא אוהב את התפילות של הצדיקים או של האבות, והמציאות גורמת לכך שהוא מתעלה ומתפלל. אבל פה זה משהו אחר. פה זה מדובר על, לא על אדם פרטי, פה זה מדובר על... מבחינת הכלל. יכול להיות שאת צודקת, כן, אבל אני מסכים עם מה שיוסי רוצה לומר, הוא לא אמר את הכל, אבל אני מסכים עם זה. בהיבט האינדיבידואלי, מה שאת אומרת וטוענת אפילו, זה יכול להתקבל על הדעת. אבל אני פחות מסכים איתך אם ההיבט הוא כוללני יותר, קולקטיבי יותר, אני חושב שהדבר לא משחק את המשחק הזה. אוקיי. אני הייתי אומר אפילו שהקדוש ברוך הוא מצפה מרוב מה שנעשה מלכתחילה, בכל המהלך הגאולה, שעם ישראל הבין, יש לנו דוגמה. מצרים, מצרים. כן, לא רגע, בא לי עכשיו לראש, פרקי דרבי אליעזר, יש מדרש מאוד יפה, שברגע שהם נמצאים ממול הים, והם בחרדה איומה, אני קורא לזה, לפי התרבות שלי, הדילמה הקורנלית שבספרות הצרפתית, הפחד למות מן החרב, או הפחד למות מן התביעה. ואז משה פונה לחדש ברוך הוא, וחדש ברוך הוא עונה לו, מה תצעק אליי, דבר את בני ישראל וישאו, אז כאילו משה אחרי וישאו, אז הוא כאילו רוצה לרוץ, אומר רבי יחזקאל בן אליעזר, לרוץ את בני ישראל, אבל הוא אומר, נו תעשו, הוא מחנקים שתעשו. ואז רבי יחזקאל בן אליעזר, מה הוא אומר? הוא אומר, חדש ברוך הוא מחזיק את משה, הוא אומר, נו נו נו, בוא נראה, בוא נראה, אתה לא חושב, אני מבין, בוא נראה, אתה לא חושב שעשיתי מספיק עד עכשיו? שהם ראו מספיק? שהם לימודי ניסיון מספיק כדי לדען שאולי בדילמה העכשווי נדרש מן האדם לעשות משהו? מזל שנחשון בן עמינדב הוא עושה את המשהו הזה. אבל זה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא רצה. שמן האדם יש אמונה באדם. תראה, בבוקר, את זוכרת מה שאמרת היום בבוקר, מודעני לפניך המלאכה ויקיים שרזת אבי נשמתי בחמלה רבה מנתיך. אנשים אומרים את זה, נקודה. אבל בפסוק זה לא כתוב ככה. מודעני לפניך המלאכה ויקיים שרזת אבי נשמתי בחמלה. פסיק. אחר כך, רבה אמונתיך. תגיד לי, למה אתה נותן לי, אתה נותן בי כל כך הרבה אמונה? מה עשיתי? אבל רבה אמונתיך, זאת אומרת,
כשהקדוש ברוך הוא מחזיק את משה, יש לו אמונה רבה באדם וביכולת של האדם. אז אני יכול להסכים איתך מבחינת הפרט, אבל מבחינת הכלל, אני אומר שיש את הקדוש ברוך הוא, למרות שבמודל אני הזה, אני קצת סותר את ההסכמה שלי, כי אני אומר שבפרט גם כן. אבל בואו נבוא ונאמר שמצפה לתפילות הצדיקים, כפי שאת אומרת. אמרנו, החלל הריק, הידרדרות והתפוררות דרך העבודה זרה, עבודה שהיא זרה להם כעבריים, ואז יש זעקה לשם, ואנחנו יודעים מה יקרה, שהקדוש ברוך הוא יביא את הגוהל בשם שופט. לפני שנמשיך, עלה לי שאלה, האם אין, אולי תסכימו איתי, לא תסכימו איתי, אבל האם אתם רואים בזה איזושהי סכנה, ומה היא הסכנה שיש בזה? שהם אותו חלל ריק, שמדרדר אותם לעבודה זרה, כפי שהסברנו, אז הם נמסרים כמשועבדים לאישות לאומית אחרת, ואז הם זועקים לשם, ואז מן המעמקים הם מתוושעים, ומי מבשע אותם? השופט. אין פה סכנה ביחס ביחס של העם אל השופט. אני חשבתי. יעשו ממנו בדיוק, מה שאומרו. על זה שחשבתי. כן. ואיפה יש לנו את זה בספר שופטים? זה מתוך הידיעה הכללית שאני מעלה את זה בראש. אני רשמתי, ויאמרו איש ישראל אל גדעון, משול בנו גם אתה וגם בנך, גם בן בנך, כי הושעתנו מיד מדין. זה בפרק ח'. גדעון, מה עונה גדעון? חבר'ה, מה אתם רוצים שאני אהיה לכם למלך? יש לכם מלך. השם הוא המנהיג האמיתי. מי שמתעניין זה בפרק ח', פסוק ח' ב' שמה. וגדעון ענה להם שהוא לא מקבל את הדבר הזה. אבל אני חושב שבכל אופן צריך להשאיר את הנקודה חרוטה בחלק מן ה... ידיעה שלנו, כי זו סכנה שהיא עורבת את האדם בכל רגע ורגע. אני לא יודעת מה הסכנה. להפוך את את האמצעי לתכלית. זה מה שאני מתכוון. לכן משה לא נדע איפה הוא קבור. תארי לעצמך, עם כל מה שקורה, עם אלה שיודעים איפה הם קבורים, אם היינו יודעים איפה משה קבור. אללה אללה, איזה קטסטרופה עולמית. אני חושב שהיו מחזירים לקדוש ברוך הוא לאיזשהו חדר כמו הפילוסופים היוונים. וזה תמיד סכנה. ופה מה שאני מציין, זה איזשהו רעיון שהוא פילוסופי של החיים, לשים לב במציאות מסוימת, אותה מציאות המצערת וצרה לנו, לא להפוך את האמצעים לתכלית. בסדר? אולי זה המגמה של ספר שופטים, הקדוש ברוך הוא אומר, אוקיי, נתתי לכם 40 שנה במדבר, נתתי לכם את יהושע, הגיע הזמן שתעמדו על הרגליים. זה מה שרמזנו בהתחלה, כן, כי אמרנו, אין שופט. אני אומר, תחילת הספר שופטים, אם אני הולך לסוף שופטים, בסדר? אני הולך לסוף, לפסוק האחרון של שופטים, בסדר? רגע, הפסוק האחרון של שופטים, מה כתוב? בימים ההם, אני קורא הפסוק האחרון, פרק חפה, פסוק פרק חפה לב, פסוק חפה. הסוף, בימים ההם, אין מלר בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. תחזור על מה שאמרת קודם, איך מתחיל הספר, אבל איך מסתיים הספר? מה הבעיות של הספר, בסוף הספר? לא זזנו כלום. הנהגה. ואיש היה...
אין מלך בישראל. איש הישר בעיניו יעשה. איש הישר בעיניו יעשה. זאת אומרת, פה זה אנדרלמוסיה. אבל אני לא רוצה להיכנס בביטוי אנדרלמוסיה, אבל מתחילת הספר, עד סופו של הספר, אנחנו רואים שבעיית ההנהגה היא לא נפטרה, ובעיית, מה שציינו קודם, בעיית הקשר בין העם להקדוש ברוך הוא, גם בעיה זו לא נפטרה. אז יש לנו שאלה מאוד גדולה. מה נשתנה בין ההתחלה לבין הסוף, גברת דינה? לא? כי את טענת משהו? לא, מה שאני אומרת, זה עכשיו סוג של שלטון והנהגה אחרת בדרך. גמרנו לשופטים, עוברים למלך, ישמואל. כן, אבל תסכימי איתי שהסוף של שופטים הוא מעורר בנו תמיהה גדולה. אני הייתי מצפה לסוף שופטים. זו תקופה של עשרות שנים שבסופו של דבר לא היה... אני מסכים, תגיד מה? זה לא בדיוק אותו דבר. למה? מפני שבהתחלה אין אף אחד, נכון. אבל בסוף יש מה שטוב בעיני, ישר יעשה מה שטוב בעיני בעצם. יש, אין מנהיגות קבוע. אבל היו מנהיגים פה ושם. כן, אבל מה אני מנסה לומר? אם הייתה מנהיגות לסירוגין, אין קביעות. כן. אין שלטון קבוע. בסדר, אבל גם אם הייתה מנהיגות לסירוגין, בדילוגין של תקופות שונות, בתהליך הדומה אחד לשני, ממש קופי. אבל בסופו של דבר, זה לא שהיה שופט אחד, היו שופטים רבים. זאת אומרת, אני למשל, יום שני בבוקר לימדתי את הכיתה בתורת הנפש, לימדתי אותם מה זה מושכל ראשון. אתה יודע מה זה מושכל ראשון? כשהייתי ילד, שמעתי רעש, ואותו רעש הפחיד אותי. אחרי שאני אשמע כמה פעמים רעש שיפריד אותי, בגיל 20, הרעש יחריד אותי. המושכל ראשון זה שאומרים בפסיכולוגיה, וגם בפסיכולוגיה היהודית, שאותו מעשה שחוזר על עצמו, אמור ליצור איזשהו מציאות יותר קבועה. בפסיכולוגיה קבועה לחלוטין. זה מושכל ראשון. יש את המולד ויש את הנחקש. הנחקש כאן הוא הרעש. כל מיני סיפורים, הצעקות של האמא, המכות של האבא וכל הדברים האלה שראינו גם דרך חדר מיון לאורך כל החיים שלנו. אבל פה אני לא רואה שיש מושכל ראשון. יש שופטים רבים שבאו אחד אחרי השני. כאלה קטנים, כאלה גדולים, כל אחד בביטוי הנפש הייחודית שלו, אבל כל אחד עם מטרה דומה להושיע את ישראל. וכל פעם מאותה סיבה, נו, לאחר פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, עשר. והספר מסתיים, באין מלך בישראל, וכל אחד יעשה את הישר בעיניו, לא יכפת לו משום דבר, כאילו לא עבר כלום. ולכן, לאחר מכן, כשאנחנו נמצאים מול המנהיגות של שמואל, הדברים הולכים להשתנות גם. הדברים הולכים להשתנות לא אך ורק דרך השופט האחרון, אלא גם כן בהתעוררותו של העם עצמו, שנמאס לו לסבול את המציאות הזאת, שהיא לא למעלה, לא למטה, אלא היא כל רגע ורגע מנדנדת אותנו. אתה תבוא ותגיד, אבל זה אשמתכם. אבל גם את האשמת שלהם, כנראה שבשלב של שמואל, זה כבר נמאס להם. יכול להיות שהתקופה הזאת הייתה מצרכת, כדי לאחר כך לקבל את... אני בטוח. אני רק מנסה לעורר, מה שאני מנסה זה לעורר הספר, לנסות לראות, להבין, לנתח. מה אני יוצא, איזה מטען אני לוקח איתי
על מנת שאני אוכל להתקדם, להתעלות, להתגדל, להתקדש, כן. רק אני רוצה, רק לחזור לרגל מה שדינה אמרה, שהקדוש ברוך הוא מתהווה לתפילתם של צדיקים, ובכן הם סובלים, מתפללים ונענים. אני חושבת שזה אולי זה נחלתם של צדיקים, אבל האדם הפשוט, הממוצע, אני רוצה להאמין שקדוש ברוך הוא לא רוצה דווקא שיסבלו ויתפללו. זה דרך זיכוך, זיכוך, זה דרך לזכך. זה דבר קשה להגיד. לחנך את מי שמחנך אותנו, הוא מחנך אותנו כל הזמן. כן, אבל בוא, בסדר, אני... הוא לא עושה פוצי מוצי כל הזמן. מחנך, הוא רוצה מטרה מסוימת, אז לכן יש כל מיני... לא, אבל אני לא, לא, אני לא רוצה להמשיך עם זה, אבל אני לא חושבת שאדם נולד לסבול. אני לא אמרתי את זה. אבל פה אני... את מבינה שזה מעורר שאלה נוקבת, פילוסופית, בסיסית, קרדינלית, במציאות של האדם. איך הוא משתנה הבן אדם? איך משתנה הבן אדם? איך הוא משתנה? תראה, יש הבדל. אז אתה יכול להביא אותו לידי איסורים. אני יודע שאתה בוא תגידי, כשהוא ילד קטן, הוא צריך לקום וליפול, לקום וליפול, כדי שיום אחד יקום וילך. בסדר. אבל אני אומר, ברגע שהאדם הוא בעל הבית של עצמו, האם את מקבלת שגם אז הוא צריך לעבור שבעה מדורי גיהינום כדי למצוא את הגן עדן שבתוכו? לא, הגישה שלי היא חילונית. אני הרבה, יש בפילוסופיה את הגישה של שופנהאואר, שרואה את הדבר כמו שאת מציירת. אבל אני הייתי עולר עם המשוגע השני, שהוא בכלל בקצה השני, אבל הוא יותר מדי בקצה, שהוא רואה את הכל בברות. אבל ליבניץ, למשל, הוא הרבה יותר אופטימי. ואני הרבה הלכתי דרך הממד הזה הפילוסופי של האופטימיות. זאת אומרת של איך אומרים, התנדבות אל המציאות, מפני שאני מבין שהמציאות היא מתפתחת ויוצרת עם מטרה. זה שונה, אם את זוכרת מי זה ברקסון, ברקסון הוא שונה לחלוטין. הוא רואה התפתחות יוצרת ללא מטרה. לא מעין ולא לאן, בסדר? אבל, נכון, זו גישה, אבל גם בספרות היהודית אנחנו נמצא את זה. לא, אני מדברת על השיחה של השם יתברך עם עם ישראל. למה הוא יצר אותו? הוא מחנך, הוא כל הזמן מגדל אותו, הוא כל הזמן מנסה לשפר אותו. כל הזמן יש שיחה. שתי לשונות. יש באמירה ויש בדיבור. אוקיי. והאימא אומרת, והאבא מדבר. כי חוק ומשפט הוא בדיבור לשון קשה, ואהבה וחסד באמירה שהיא לשון רכה. ולכן אני תמיד מתרגם, כדי שיהיה בטכניקה מחשבתית לזיכרון, שהאימא אומרת והאבא מדבר. אבל זה יכול להיות דרך אבא, אבל זה לא מן הנמנע. שיהיה דרך האימא. בהחלט. למה לעשות קשה כשאפשר לעשות קל? ונעים. נעים, אבל אני מסכים איתך שאנחנו יוצרים גם כן מערכת מציאותית שהיא מאוד מסובכת, מפותלת, ועל זה צריך להיות תשובה. אז הזיכור הוא נכנס מתי שהדברים מסתברים. טוב, אנחנו נמשיך בתור פרק א', ואנחנו נראה, יש פסוק אחד שקראתי קודם, וככה, ויאמר יהודה לשמעון אחיו. זה יפה, אני תמיד אוהב כשכתוב ככה. כי אתם יודעים מה, אני אולי עושה סטייה לזמן מה. כמו שספר בראשית מתחיל בכישלון המוחלט באהבה שבין קין ואבן, ואותו ביטוי של אח או אחווה איננו מופיע עד שאברהם חוזר, עד שאברהם מופיע על במת ההיסטוריה עם לוט. אבל בסופו של דבר, לא יודע אם שמתם לב, אז זה ממש, אני סוטה מן הדרך, אבל בגלל שהביטוי הזה הוא מעורר בי המון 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 מחשבות. ואתם, האם שמתם לב מה רוצה שרה מיצחק וישמעאל? מה שיצחק לא ירצה ממה שרצתה שרה. כי יצחק הולך להחזיר את ישמעאל מבאר לחירוי לאברהם. וכשאנחנו מדברים על התייחסות של רבקה עם יעקב ועשיו, יש איזושהי הפחדה. גם כן,
בין יעקב לסב, ושילוח יעקב למקום איפה שהיא אומרת, אצל אחי תגלה את האחווה. למה אי אפשר לגלות את האחווה עם הסב? ובסופו של דבר, אני אומר שלא ככולם, אבל גם לאור הלימוד המדרשי מהמורים שלנו, שהגישה של הסב ליעקב, זה אולי לא עד כדי כך מחריד כמו שיעקב מרגיש את זה, ואני חושב שיעקב יש לו תרגום של מציאות דרך עוד פעם המשקפיים שלו, ויש לו רקע מסוים. מושכל ראשון. יש לו מושכל ראשון, כבד מאוד, והעשיו הזה, אני חוזר על הביטויים אחד אחרי השני שמופיעים בפרשת וישלח, ואני רואה שעשיו זה לא בדיוק זה, אבל יש מה? יש רצון להמציא מחדש את האהבה. ואיך אני מקבל אסמכתה לזה? שנים לאחר מכן. מתי שמשה מוציא את עם ישראל ממצרים, כל מהלך שלהם, מתי הם מגיעים לפני מלך אדום, ומלך אדום לא נותן להם לעבור בדרך, אפילו עם המבטיחים שלא יגעו בשדות ולא בבארות, ואז השליח בא לומר, מלך אדום לא רוצה שתעברו, ואז עם ישראל מתערב, כי הוא מחשיב את הפנייה של משה כנכשלת, אז הוא מתערב, ואז מי בא? מלך אדום. ואיך הייתה הפנייה של משה למלך אדום? כאילו הם אחים. אז מלך אדום בא ואומר, מה אחים אנחנו? בסדר, אז מה מדרשך בהשמה? למדנו לפני שנים את השיעור הזה, הוא בא ואומר לו, וזה מאוד מעניין, הוא אומר לו, אם אחים אנחנו, אז היה לנו איזושהי משפחה משותפת, ואני יודע על מה אתה מתכוון, והתברכנו, כל כל יעקב ידיים ידי עשיו, אבל זה בדיוק אחרי ממריבה, ואז הוא אומר לו, אם הייתם כל כל יעקב, לא הייתי צריך להיות ידיים ידי עשיו, ובטח לא על חרבך תחיה, ואתה תעבור דרך אדום, לא היום, אבל יום אחד יבוא, מתי שתהיה כל כל יעקב, אין ידיים ידי עשיו, והחרב יישאר במותן שלי. וזה פה המפגש, כי בהתחלת הדיבור שאומר לו, אנחנו רוצים לעבור, כי אחים אנחנו וכו' וכו', מלך אדום בא ואומר, על מה אנחנו אחים? המדרש שמה, רק שתבינו, המדרש אומר שמה, הייתה לנו פגישה, ולא באת. ואתה מופיע עכשיו, עם כל מה שמשתמע מזה. מאוד מעניין. אבל פה, אני אוהב, יהודה ושמעון, נכון? הם אחים לאותה אמא, נכון? אנחנו נראה שיהודה הוא מאוד, איך אומרים? אח, הוא מאוד אח. גם בקשר לבנימין, אנחנו זוכרים במצרים, אבל לא רק במצרים, הוא יוכיח את עצמו על האחוותו הכל כך מושחשת בתוכיותו, גם בכיבוש ירושלים. זה גם זה מעניין. אבל טוב, ויאמר יהודה לשמעון אחיו, עלה איתי בגורלי. מה המשמעות עלה איתי בגורלי? מה הוא מתכוון יהודה? שאומר, אתה צריך לבוא איתי בגורלי. מה המשמעות של גורלי? נחלה. בדיוק. נחלת גורל זה נקרא. בסדר? כדי לזכור, הגורל זה היה במדבר, ונחלת גורל זה מה שבמדבר, הוחלט. מה אתה תקבל? בסדר? יפה. ככה יהודה יודע שהר המוריה זה בשטח של בנימין, בסדר? עיר דוד. אז אומר בגורלי, ונלחמה בקנעני, והלכתי גם אני איתך בגורלך, וילך איתו שמעון. אם אתה בא איתי, אני אלך איתך. אם אתה תשחרר את שלי, אני אשחרר את שלך. מה משפט כזה מעורר בכם? אחווה. אחווה, כן. אבל אנחנו לא נשארים עם טעם קצת מה. ומה המהות? מין תלוי, אם תעשה אני אעשה, לא איזה משהו של אני עושה כל הזה. כן, אבל לא לזה התכוונתי. איפה כולם? בדיוק, זה יוסי מפריע לי. אני מה זה שמח על הגישה של יהודה ושמעון כאחים. אתם יודעים שאחים, האח זה שורש של אחר, שהוא שורש של אחראי. מי אחראי בעולם? מי שמבין את האחר, משיג את האחר כאחיו. זה יפה מאוד הדבר הזה. אח, אחר, אחראי, זה
מניטו, זכר צדיק לברכה, הרב יהודה ליאור אשכנזי. אז זה יפה מאוד, אני אחראי בעולמי, במסוגלות שלי, לראות באחר את האח שלי. יפה, זה מעניין מאוד. ואז אנחנו רואים, אז באמת אני רואה יהודה ושמעון, נכון? אני יכול להגיד גם כן, כדי להיות פיקנטי. טוב, שני אחים, אותה אמא, יש להם איזשהו קשר, גדנו. לא, זה לא אותה נחלה, אבל הם בני אליה. הוא לא, אני יכול, סתם, אני אומר, אבל לכן מה שאמרה שרה, יש איזה טעם מר שנשאר בנו, על יסוד זה שלא הייתי, לא הייתי רוצה לשמוע את יהודה מדבר עם שמעון. תנסו לתאר לעצמכם, אם יהודה דיבר עם שמעון, מה הרגיש יהודה כדי לדבר רק עם שמעון? שמה? איפה היית? שאין לו עם מי לדבר. האם זה ברור? ברור. יהודה בפנייה, בסגנון של הפנייה שלו, הוא לא בא ואומר, אחים, אנחנו מאותה אימה וכו'. הוא אומר, לשמעון אחיו עלה, ויאמר יהודה, לשמעון אחיו, עליתי בגורלי ונלחמה בכנעני, והלכתי גם אני איתך בגורלך וילך איתו שמעון. יש, אפשר לומר שיש להם גורל משותף. גם כן, גורל משותף זה לשחרר את נחלת ישראל. אבל בכל אופן, יש לנו כאן... ראובן ללוי. אני רשמתי את השאלות האלה. מה אתה אומר את זה? תסתכל במפה, אפשר לומר שיהודה ושמעון הם נחלות שהן סמוכות אחת לשני. סמוכות? מקבילות? כן. סמוכות. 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 לכן הוא מבקש. כן, כן. אז לכן זה המציאות, הוא לא קורא לכן. אז אני חוזר לשאלה, את זוכרת שאמרנו, אמרנו משהו, מי יעלה לנו אל הכנעני להילחם בו? את נתת פירוש, ואמרתי לה, אז כל הדרשה שלי על תרגום דרך משקפיים וכו'. אבל אני פה, אני רשמתי, האם שאלתם של בני ישראל, זה... מי יעלה לנו אל הכנעני להילחם בו? אני רשמתי, האם שאלתם של בני ישראל נובעת מרצונם להמשיך בתהליך הכיבוש? כי אם את עונה שכן, כפי שאמר, אז אני לא מבין מה זה, מה הפסוק הזה, פסוק ב' בא לומר לי, ויאמר, סליחה, פסוק ג', ויאמר יהודה לשמעון אחיו, אני לא מבין את הפסוק הזה. אם אני מתרגם את המציאות כפי שתרגם בקשר לאמרה של השבטים, מי יעלה לנו אל הכנעני? מי יעלה לנו? מי יעלה לנו תחילה, בתחילה. אתה שוכח את זה וזה חבל. סליחה, מחילה. כי אני, למה את מתייחס? למה את רוצה להתייחס לתחילה? כי כתוב. זה חשוב. אלף זה כתוב. כתוב. בסדר אמור. אבל מי לך, בסדר, אני זורם בכיווניה. מי לך תחילה, מה נדרש מהם? מה הם שואלים את השאלה הזו? מה נדרש מהם לך תחילה? הם שואלים, תחילה, מי יעלה לנו מול הכנענים? אבל לך תחילה, מה עשו עם יהושע? יהושע מת, אבל עד שהוא מת, מה עשו? עשו. מה? לא גמרו. מי עשו? אה, זאת אומרת שיש להם, מה? יהושע השאיר, מה? אחריו. חלל ריק? לא, הוא השאיר חלל ריק, אבל הוא השאיר גם כן איזשהו מורשת קרב. נכון. והם שואלים, מי יעלה לנו תחילה? מי הראשון שיפתח במערכה? אבל יהושע, אבל... אבל אני לא יכול לקבל את זה. זה כתוב יחד. אני מקבל, לא, לא זה. מה פתאום, למה, השאלה הזאת היא... השאלה היא בעיה שלי. היא מנותקת. למה לא נעלה כולם? לא, בדיוק. אבי לאחד, אני רואה שההבנה, יש מספר, מדוע יש לדעת איזה שבט יהיה ראשון לעלות, לרבוש את גורלו נחלתו? מי לכתחילה בדיעבד? למה צריך לבוא ולהגיד מי יעלה? כאילו מישהו מתוכנו צריך מלכתחילה לעשות ספטה. איזה ספטה? זה כבר כמה שנים התחלנו להילחם. זה שיהושע מת. האם זה פותר אותך מהמשך קיום המצווה?
מה לך תחילה פה בא לעשות? מה קשה? יהושע מת. אז יהושע מת. המורשה היא לא ממשיכה? מישהו אמר, מסר לבני ישראל, והיא ביום שימות יהושע, תם ירושת הארץ ומורשת אלוקית בכיבוש הארץ. מישהו כתב את זה? מישהו אמר את זה? מישהו, איך אומרים, רכש את זה באוזניהם של בני ישראל? למה יהושע לא מן המנהיג? טוב. יוסיאנה, יכול להיות שעברו אחרי משה יהושע, יכול להיות ש... ובתוך הארץ, יכול להיות שהם יהיו מסוגלים להתכנס וליצור מתוכם איזושהי הנהגה קולקטיבית, לאומית, עממית כזאת, אבל זה לא בדיוק קרה. אפשר לתרץ, בכל זאת מות יהושע והפרידה הייתה קשה וכולי וכולי מהמנהיג הדגול, עכשיו, מי יהיה הראשון אחרי מות יהושע לקחת את היוזמה על אף שמנהיג הלך? כן, את צודקת, זה בערך מה ש... איך אומרים? מתכוונת גם דינה, אם אני מבין את מה שהיא אומרת. נכון, אני לא יכול לסתור מה שאתם... אני לא יכול לסתור מה שאתם אומרות. אני רק מעורר פה שאלה של תמיה. אוקיי. השאלה של תמיה... היא בזה שפתאום אחרי יהושע זה צריך להיות פה לא מנהיג, כי אין מנהיג, אלא מי יעלה לנו תחילה, את אמרת בעצמך, זאת אומרת, הם חושבים שיש איזה יהודה אחד למשל, שיעלה. אפשר גם לזה. באמת, אבל באמת זה, כן. אפשר לתרץ כמו את חב"ד, אחרי שרבי נפטר אין מנהיג מוגדר. כולם, כל אחד לוקח איזשהו תפקיד, אז מי עכשיו יתחיל לפעול בלי שאנחנו נחליף את הרבי? אבל... או אין תחליף ליהושע, אבל את מסכימה, את מסכימה איתי... את התפקידים. אבל אנחנו חייבים להסכים שאותו חלל ריק יוצר מציאות קשה לאדם, לאדם כאדם. זה באמת מסכים. פה יש שאלה. אני רשמתי, ואנחנו שאלנו את השאלה, מדוע יש לדעת איזו שבט תעלה? אמרנו את זה. למה איזו שבט לעלות ירבוש גורלו? כל שהאם אין דינה, האם אין חיוב לכל שבט לרבוש? את לא איתי. לא, אני רוצה שהיא תענה. היא לא תענה. יש לכל שבט... הנה, דבר מלכות אומר, מה הפירוש? מי מהשבטים יצא להילחם עם שיבת העממים? כלומר, זה רק סדר טקטי. לא, לא, כן? זה לא זה. מי מהשבטים, את יודעת מה הכוונה? מי מהשבטים? ששבט אחד יעלה. זה מה שהוא אומר, מי מהשבטים. זה לא כתוב שכולם יעלו. לא ביקשו שררה. מי יעלה? ששבט אחד יעלה. כלומר... לא מי שיתחיל, אלא מי במקומנו. מי במקומנו ילך, בדיוק. יש מבין. זה, מה, תודה, זה שונה. תודה. זה פירוש יפה מאוד תודה, גם כן. תודה, אני מקבלת. אבל בכל אופן, האם אנחנו יכולים להסכים שהיה חיוב שממשיר לרבוש את כל ארץ ישראל? כן. כן. האם אנחנו יכולים להסכים שכל שבט הייתה מחויבת לרבוש? גם כן. אז אם אנחנו מסכימים על שתי ההבנות האלו, אז בוודאי שהשאלה שלהם היא הופכת להיות קצת מתמיה. זהו, זה מה שאני רוצה לומר. מידע על מציאות מסוימת. כן, כן, בוודאי. אני לא רוצה להמשיך כי זה כבר שעה עבר. היינו צריכים לראות גם כן את הכיבוש של יהודה בבזק, גם כן, כפי שקראנו. אבל אנחנו רואים את המשפט הזה, דינה, שאני חוזר עליו, ויאמר יהודה לשמעון אחי, ועלה איתי בגורלי וכו', אנחנו באמת רואים איזה שבט, פה שני שבטים שמחליטות להתייחד ולעלות, לממש את הציווי האלוקי. השאלה היא נשארת במקומה. אני אזכיר לה שנגיע לדבורה,
דבורה היא לא תשתוק. היא לא תשתוק, דבורה. היא תבוא והיא תאמר בפה מלא, איפה הייתם? למה השארתם אותנו? כי אמרתי, זה גורל קולקטיבי. מה, פתאום אנחנו נראה שבוע הבא בעזרת השם, שיהודה צריך לעלות עד בית שאן שכם, מוצאים אותו אצלו בירושלים וחברון, אבל נמצא אותו בעזה? מה, אין לו מה לעשות בחיים שהוא מסתובב בכל מקום? איפה השבטים? זאת השאלה. וגם, דרך אגב, גם אנחנו נהיה למדים שגם אחרי שהשופט יקום, אנחנו לא נראה פה גיוס כללי. אנחנו נראה גיוס חלקי. זה הבעיה של תקופת השופטים. זה הבעיה של תקופת השופטים. ואז כשהוא מסיים והוא אומר שאין מלך בישראל וכל אחד עשה את הישר בעיניו, אז את מבינה שהבעייתיות היא ממשיכה, היא לא תפתור את עצמה פה. מה שאנחנו ננסה ללמוד במשך הזמן, אם אנחנו ממשיכים, זה בוודאי להוציא מתוך הלימוד את המושכלות, את המסקנות שמובילות אותנו להבנה יתרה, גם בהקשרים לסיפור התנכי, אבל בוודאי ובוודאי בהקשרים לסיפור העכשווי. זה מה שחשוב. כי זה דבר שצריך להיות ממול עינינו, שאנחנו לא, ככה גם כתבו חז"ל, שהנבואה לא נכתבה לעת עברו, אלא בוודאי שיש ללמוד את העבר, אבל בוודאי היא נכתבה מפני שיש לה מסר חד וחלק ובולט שאנחנו צריכים לגלות אותו אל המציאות העכשווית. אנחנו לא הכרנו את המציאות של התכנסות בארץ, שהדבר יהיה ברור. אני אומר את זה בכל אפיקי התקשורת כל הזמן. אני אומר שלא ידענו ולא הכרנו את המציאות שאנחנו חווים היום. זאת אומרת, היום זה הספר שהוא דורש מאיתנו התייחסות של כבוד, של הערכה ושל הילה. למה? כי בספר הזה יש הרבה הרבה מאוד מן הפתחונות היכולות לשמש את עם ישראל של ימינו, מפני שבימינו אנחנו שוב מתכנסים, ולפני כן אני לא מחשב בכלל את בית שני, אלא אני אומר שלא ידענו התכנסות כזו רק בבית שני, ועוד לזמן מה? כי בחצי מלכותו של שלמה הכל מדרדר והקור מתחלק בין רחבם וירובם, ואז זה עוד פעם... בית ראשון, זה מה שאני אומר. זאת אומרת, שהמציאות שלנו היא באיזשהו פן די איכותית. ולכן אנחנו צריכים... היום. היום, כן. למה אתה משווה את התקופה שלנו לתקופת השופטים? אני אומר ש... על המפלגות השונות, כן, אני חושב שלמרות שיש שלטון, למרות שיש שלטון מרכזי, וזה אולי ההתעלות שלנו על המציאות של שופטים, אבל יש בתוך שופטים, למרות שלנו יש שלטון מרכזי, כל מיני רגעים דרך השופטים שיהיו בהקבלה מוחלטת אל המציאות שלנו, ויכול להיות שדרך הבחנתנו הכירורגית נפשית של המציאות של אז, נוכל להבין דברים ולהוציא דברים לבפועל של ימינו. בעזרת השם. וואלה, אני מקווה שזה עניין.